טוב. ערב טוב וברוכים הבאים למרכז לתודעה פיננסית. הערב אנחנו נשמע הרצאה בנושא של אבטחת מידע מפי איתמר ארנסט, שהוא עורך דין ומתמחה בתחום וחבר בצוות המרכז לתודעה פיננסית. אני רק אספר למי שלא מכיר, המרכז לתודעה פיננסית הוקמה על ידי בתחילת הקורונה, ככה כשעצרו את הכל בסגר הראשון, החלטתי שיאללה צריך להגשים חלומות, יצרתי שיתופי פעולה עם עוד כ-20 אנשי מקצוע בעורכי דין, רואי חשבון, יועצי מס בנדל"ן, משכנתאות, כל מה שאתם צריכים כדי לטפל בכסף שלכם בצורה טובה יותר, וביחד אנחנו עושים שיתופי פעולה, מוודאים שהלקוח מקבל את כל השירות שהוא צריך, הוא לא תמיד הלקוח צריך את כל השירותים, קשת הרחב של השירותים שלנו, אבל לפעמים אנחנו צריכים. אם נפגשתי עם לקוחה וראיתי וואי, חשוב מאוד שהיא תעשה ייפוי כוח מתמשך או צוואה, אני מפנה לעורך דין. אם זיהיתי שצריך מחזור משכנתה, אני מפנה ליועץ משכנתאות וכן הלאה. אז הלקוחות שלנו מרוויחים כי הם לא צריכים להמשיך ולחטט את רגליהם ולחפש אנשי מקצוע. במסגרת המרכז אנחנו גם נותנים הרצאות, פתחנו ערוץ יוטיוב, עכשיו הוא פתוח לקהל, אני אשים כאן קישור, ומוזמנים לכתוב גם ביוטיוב המרכז לתודעה פיננסית, ותראו את מגוון ההרצאות שהעברנו במשך השנה וחצי האחרונות, מעל 50 הרצאות. בא לי ככה, יום אחד אני אכין איזה סרטון שמכיל ככה איזה בריף על כולם. אז תודה שהגעתם, ומוזמנים להמשיך לעקוב אחרינו, גם בפייסבוק, אני אשים פה גם כן את הקישור. איתמר, הבמה שלך, מוזמן להציג את עצמך, ותודה שנענית ובאת לתת לנו מהידע שלך. תודה רבה מזל, נעים מאוד לכולם, ערב טוב, בפורום אינטימי זה לא משנה לי אם זה 4, 5 או 100, מבחינתי ההרצאה היא אותה הרצאה. קוראים לי איתמר, ואני עורך דין בתחום כבר הרבה מאוד שנים, והערב אני מבקש לחשוף אתכם לעולם הזה שהוא מאוד מלחיץ, שנקרא הגנת הפרטיות והבטחת מידע, בעיקר לבעלי עסקים. אני מניח שמי שיצטרף אלינו הוא בעל עסק. לפני שנתחיל אני רק רוצה לשאול אם אתם מוכנים לשתף אותנו פחות או יותר, שאני אדע לכוון את ההרצאה, לאיזה תחומי עיסוק יש כאן בקהל, אם בא לכם. אפשר גם לכתוב, אפשר גם לפתוח את המיקרופון, זה יכול להיות יותר נעים ככה. אוקיי. אפשר גם לכתוב בצ'אט אם לא בא לכם לדבר. היי, נחמה, עוסקת בתוכנה, מתעניינת בהגנת על דאטאבייסים מהצד של התוכנה. וואו, יפה מאוד. זאת אומרת שאני מקווה שאני אחדש לך משהו היום. אני מקווה, בגלל זה הצטרפתי. מעולה. אוקיי, נשתף אתכם במסך. ומצטרפת אלינו יועצת מס, גם היא חברה במרכז, תמר פורת, עוד רגע היא עולה, או שלא, תכף נראה. כן. אוקיי. בסדר. בכל מקרה, ההרצאה מיועדת לכם, בעלי עסקים, שלמעשה אוגרים מידע, לא רק על העסק, אלא גם על אנשים אחרים. ואנחנו רוצים איזשהו credibility, אנחנו רוצים לשדר עבור עצמנו, עבור הלקוחות שלנו, עבור העולם, שאנחנו בעצם גם מקצועיים, גם אמינים וגם יודעים לשמור סוד. עכשיו, אם המידע שלנו כביכול נמצא ברשת, הוא כבר הופך להיות לא הכי שלנו, ובדיוק בשל כך אנחנו רוצים לייחד את הערב.
איתמר, אתה יכול להגדיל את המצגת, לעשות על כל המסך עם זה על כל... המשך פה? כן, זה על הכל. נראה לי? לא, אצלי זה לא נראה כך. אולי תפסיק רגע שיתוף ותתחיל שוב, כי לפעמים זה... אוקיי. רגע. אני אעשה הפוך, אני אעשה ככה. יש שינוי? לא, מעניין. לא, זה בסדר, זה כאילו לא מגיב המשפך. כן, לא יודע למה. טוב, נתקדם כך. אצלי הוא כן. אולי הוא... טוב, בכל מקרה, השבוע הוא שבוע הסייבר הלאומי. אני בטוח שחלקכם לא שמעתם, אבל מי ששמע, אז הוא אומר שזה הצליח חלקית. רשות הסייבר הלאומית בישראל מכריזה תמיד לקראת סוף השנה, שבוע הסייבר מעלה לתודעה גם של האזרחים וגם של העסקים, למעשה את סכנות הסייבר, והיא ערכה במסגרת השבוע הזה תרגיל, ובתרגיל הזה היא בעצם בדקה עד כמה אנחנו מודעים לסכנות. חלק מהסכנות הכי מרכזיות בעולם הזה זה פישינג. פישינג סוג של קטגוריה בעולם התקפות הסייבר. למעשה מישהו שולח אלינו מידע שנראה לנו מוכר, וכתוצאה מכך אנחנו צריכים לשתף איתו את המידע שלנו. הרבה פעמים זה נראה לנו מאוד obvious ואנחנו לא נרצה להתקרב לתרגיל הזה, אבל הרבה מאוד פעמים, ככל שהזמן משתכלל, התוקף הופך להיות מוכר לנו, ואז אנחנו למעשה, אנחנו משתפים איתו פעולה. ברגע שאני משתף איתו פעולה, אני למעשה נפלתי ברשת. אז השבוע הזה, רשות הסייבר הלאומית עשתה תרגיל, והיא למעשה שלחה הודעות של התחזות להמון חברות, להמון גופי ממשלה, לקצינים וחיילים במשטרה ובצבא, ולמעשה עם כל התודעה שלנו, עם כל המודעות שלנו לסיפור, יצא מצב מאוד עגום, ש40% מכל מי שקיבל את ההודעה לחץ עליה. ולמעשה, כשהוא לחץ עליה, הוא למעשה קיבל הודעה, נפלת בפח, רשות הסייבר הלאומית, ולמעשה, אם היית עכשיו קורבן להתקפה, למעשה המכשיר שלך, המידע שלך, היה נחסם. ולא רק שהוא היה נחסם, הוא היה גם נתון לאיזשהו דרישת כופר. ואנחנו צריכים להבין את זה, כי אנחנו באמת שומעים על כל ההתקפות הסייבר, וזה נראה לנו רחוק מאיתנו, זה נראה לנו לא קשור, אבל כן, זה כן קשור, וזה כן הולך ומתקרב אלינו יום-יום. רק שנה שעברה פרסמו ש50% מעסקים בישראל חוו התקפה כזו או אחרת, זה נתון מטורף, אוקיי? בעיקר הייטק, אבל גם הקטנים. אנחנו היום מייצגים את העסקים הקטנים, שכביכול אומרים, אצלי זה לא יקרה. אז זה בפן הזה. בפן הרגולטורי, אנחנו יכולים לראות את הרשות להגנת הפרטיות, שהרבה זמן לא היה לה ראש, לא היה לה מנכ"ל, עכשיו סוף סוף מונה לה ראש רשות, והוא למעשה עכשיו מתחיל לפעול במרץ, לבקרות, לפיקוח, לאכיפה, והנה, חברת לולטק, חברה שהיא למעשה מאחסנת שרתי מידע, של כל מיני גופים ציבוריים, עיריות, אבל גם של חברות עסקיות קטנות, נפרצה דרך האתר שלה, ודלף שם מידע של הלקוחות שלה, מידע אישי, מידע רגיש. עוד מעט בהמשך אנחנו גם נדע מה זה המידע הזה. אבל אז כשרשות להגנת הפרטיות באה ובודקת איזה מידע נחשף ולמה בעצם הוא לא הובטח כמו שצריך, היא כונסת אותה. בואו נראה לכם. אני אעשה הפסקת שיתוף. רגע. היא כונסת אותה ממש לאחרונה, שימו לב, היא הפרה את הוראות חוק הגנת הפרטיות, וזה
על פי חוק נתנה לה קנס של 25,000 שקלים, ובנוסף השביתה לה את האתר עד למעשה תיקון הליקויים שלה. זה למעשה החוק נותן לה אפשרות לקנוס, וגם נותן לה אפשרות להעמיד לדין את ראשיה, עדיין לא הגיעו למצבים האלה, אבל כמו שאני רואה את זה עכשיו, הרשות להגנת הפרטיות מעלה הילוך כנגד אותם חברות ואותם עסקים, שלא מאבטחים את המידע שיש ברשותם. אם שמעתם על האתר אטרף, האתר של הקהילה הלהט"בית, כרגע אם אתם כותבים אטרף באינטרנט, זה האתר שאתם תגיעו אליו, זה המסך הבית. אטרף לא פעיל כרגע, והם מנמקים, בעקבות מתקפת סייבר על אתרים ישראלים, אתר אטרף לא פעיל כרגע. אנו עוסקים כל הזמן בפעילות שיקום של שרתי אתר. מה שהם לא אומרים, זה שהסיבה שהאתר שלהם ירד, זה כי הרשות להגנת הפרטיות אסרה עליהם להמשיך את הפעילות באתר, מכיוון שהייתה אצלם הדלפת מידע מטורפת, והרבה אנשים שהיו רשומים באתר הזה, אתר היכרויות של האתר הקהילה הלהט"בית, נפרץ ושוחרר לרשת, הם פשוט השביתו להם את הפעילות, האתר הזה ירד. אני לא רוצה שהעסק שלי, שבו יש לי מידע על לקוחות שלי, מאוד רגיש, מאוד אישי, ידלוף לרשת. ואני בטוח שאם יש כאן בעלי עסקים ששומרים פה מידע על הלקוחות שלהם, הם לא ישנים בלילה, אם הם לא יודעים שהמידע שלהם מובטח, או אם המידע שלהם מגובה. מסך פשוט מאוד של התקפות סייבר בעולם. אני רוצה להראות לכם אותו בלייב. חברת צ'ק פוינט, כולנו שמענו עליה, היא חברה שלמעשה היא יודעת מה זה פרצות אבטחה וגם איך להגן על המידע בעולם. אתם רואים עכשיו לא סרט מדע בדיוני, לא משחק תקיפות, אלא בזמן אמת מפה עולמית של תקיפות סייבר שקורות אונליין, ואתם יכולים לראות בצד את ההתקפות ובגין מה הן נעשות. מצד ימין אתם יכולים לראות את המדינות המותקפות ביותר, כן, Top Targeted Countries, מתחת Top Targeted Industries, זה תעשיות המותקפות ביותר, חינוך, מדינה ו-ISP, זאת אומרת תעשייה, ולמעשה איך תוקפים, בוטנט, בקדור ופישינג. פישינג זה כבר דיברנו על זה, למעשה הודעות מתחזות שבעצם נועדו לדלות מידע בצורה תמימה, וזה רק הולך ומשתחרר. אתם רואים, הדבר הזה קורה כל הזמן, בלי סוף, ממדינה למדינה, אין גבולות, אין יבשות, כולם נתקפים, מדינת ישראל מככבת כל הזמן, תוקפת ונתקפת. אפשר להסתכל על זה שעות ופשוט להצטמרר מכל הסיפור הזה, זה פשוט מלחמה מקבילה שקורית כל הזמן על ידי גופים פרטיים וגם על ידי גופים מוסדיים. אני כשגיליתי את האתר הזה פשוט נדהמתי, לא הפסקתי להסתכל עליו. אוקיי, אז למעשה, למה אנחנו בעצם צריכים לחשוש ממידע, ואיך אנחנו, ממידע שיכול להידלף, ואיך אנחנו מתמודדים עם האיומים האלה? אז קודם כל, אנחנו כעסק, בטח בתקופת הקורונה, שאנשים כביכול יושבים בבית משועממים ומחליטים לשחק קצת עם המחשב, חווים גל פריצות מטורף. הנזקים שנעמדים מדרישות הכופר שכתוצאה מכך שהמחשב שלי נחסם, והמידע שרציתי פתאום להשתמש בו הוא חסום בפניי, ואני לא יכול להגיע ללקוחות, ופתאום הלקוחות מגלים את המידע שלהם בדארקנט, או אנשים שמבינים שהמידע שהם היו רק אצל אותו עסק, הוא עכשיו נפרץ. קחו את מכון מור, קחו את בית חולים הלל יפה שעדיין משותק, אוקיי? זה משהו שהוא לא נתפס, אוקיי? ולמעשה עכשיו רשות הגנת הפרטיות מתחילה להטיל עלינו, על בעלי עסקים שנפרצים, קנסות גבוהים, בעולם בכלל זה קנסות של מיליונים, ובמדינת ישראל מתחילים ליישר קו עם המגמה. אני חושב שהשאלה שאנחנו שואלים את עצמנו, היא לא אם זה יקרה לי, אלא מתי,
ולכן אם אני יודע שיום אחד אני עלול לחוות איזושהי ניסיון של התקפת סייבר, אז אני רוצה להיות מוגן אליה וערוך אליה כמו שצריך. אפשר רגע לעצור אותך? בוודאי. כן, אז בעצם מה שאתה אומר, אני עלולה לא רק להידרש לתשלום כופר, אלא בנוסף אני יכולה לחטוף גם קנס. מעבר לכופר שלה, רגע, יותר מזה, מעבר לכופר שהתוקף מבקש ממך, אוקיי? הלקוחות יכולים... נכון, מהרבה עסקים לא מתעסקים ומשלמים. לומדים לקח, אני לא יודע אם מותר להגיד, אבל דפוס, סתם נגיד, אני יודע שיש בית דפוס בירושלים, מאוד מוכר, שנתקף 3 פעמים ברצף. פעם ראשונה הוא לא למד את הלקח, פעם שנייה הוא עשה קצת שינויים, וכל פעם הוא שילם, הוא פשוט אפילו לא יודע מה לעשות, הוא לא יודע לדווח. ומידע שלם פשוט היה חסום בפניו, העסק, כשהתוקף חוסם לך את העסק, זהו, אתה משותק, אתה לא יכול לעשות כלום, אוקיי? עכשיו, מה אתה עושה? אתה בדילמה, אני משלם, ואם אני אשלם ואני לא אקבל את זה בחזרה, זה גם דילמה. אז פעם אחת אתה משלם את הכופר, פעם שנייה המידע דולף, והמדינה יכולה להטיל קנס, ואנחנו לא אוהבים את הקנסות האלה המיותרים, מעבר לזה שהמוניטין שלי נפגע, ואיזה עוד לקוח ירצה עכשיו לבוא ולהתעסק איתי שאני אשמור אצלו מידע, ואני חשוף לתביעה של הלקוחות, וזה הדבר האחרון שאני רוצה. בעצם הדבר הזה עלול להיות כדור שלג, מתגלגל, ואני לא רוצה להיות שם, פשוט לא רוצה להיות שם. אחת הבעיות שלנו היא לאו דווקא סכנות מחוץ, כמו שאני אתקין אנטיווירוס, אז אנשים אומרים, כן, כן, אני אתקין אנטיווירוס, אני אתקין תוכנות הגנה, ובזה אני מסודר. והרבה פעמים זה בא מבית. אם יש לי עובד, אם יש לי שיתוף פעולה עם איזשהו מישהו שאני יכול לשתף איתו קבצים, אם זה עסק שעובד מהבית והילד שלי משתמש במחשב שלי, ולחץ על קישור לא נכון. אם זה אני שברוב תמימותי לא הבנתי את ההבדל בין מייל תמים למייל זדוני, וזה מכניס לי את התוכנות ריגול, זה מכניס לי את הסכנות ואת הווירוסים, וככה למעשה הדבר הכי קל לאבד את המידע. אז לא לבוא ולהגיד, יש לי אנטיווירוס מעודכן, כי אנטיווירוס באמת, אגב, הוא מעודכן רק לגבי מה שהוא יודע. יש לו סל שלם של וירוסים שהוא מכיר, אבל תמיד ממציאים וירוס נוסף, ויש לו, כמו שאומרים, וריאנטים חדשים, אוקיי? אגב, הדפדפנים של גוגל, אם אני לא עושה להם עדכוני תוכנה, אז הם כביכול לא מספיק מוגנים. והרבה פעמים אפשר לסמוך גם על האבטחת מידע של הדפדפנים של גוגל. רק צריך לדעת לאיזה אתר אני נכנס, ולאיזה אתר אני לא נכנס. אז אם כך, למה בעצם כשעכשיו אנחנו מעבירים את ההרצאה לבעלי עסקים קטנים ובינוניים, למה בעצם אני חושב שאני בכלל מעניין את אותם האקרים? אמר לי אותו בעל של בית דפוס, אנחנו בכלל לא מעניינים אותם, אבל זה אמר לי בפעם הראשונה, אבל עובדה שפרצו לו 3 פעמים, כנראה שהאקרים כן מתעניינים בעסק הקטן הזה. למה? בואו ננסה לחשוב. קודם כל נוח, ההגנה פחות מאובטחת. יש מחשבים שמערבבים גם את האישי וגם את העסקי. יש עסקים שעובדים מהטלפון החכם. יש אנשים שגולשים מהרשת העסקית או הביתית, והיא כמובן לא מובטחת ברמה נדרשת. אין לי סיסמה כמו שצריך חזקה, אוקיי? אני לא מגבה את המידע כמו שצריך, אז קל לי לבוא ולדרוש כופר, אוקיי? ואז בעצם מה שקורה, אני אקבל כסף קל, אני עכשיו תוקף, אני האקר, וואלה, מה שאני מסמל לי רשימת מטרות, אפילו אם אני זורק לי כל מיני פישינג, ואחד מהם אני אתפוס. קל, זה פשוט קל, כסף קל, ואנשים, גם אם זה לא יהיה סכומים של מיליונים, כמו שי עם שירביט,
אוקיי? אגב, שירביט נקנסה ב10 מיליון שקל על ההפרה המטורפת שלה. כאן גם סכום של 20,000 שקל מהאקר, זה לא כואב בכיס? מאוד כואב בכיס. דבר נוסף זה ריגול עסקי. אני כבעל עסק, לא יודע, אני יועץ לכלכלת המשפחה, אני יועץ של פנסיות, אני יועץ של משכנתאות, אני נותן שירותים משפטיים או ראיית חשבון, יש לי לקוחות, אולי אני קטן, אבל לקוחות שלי גדולים ושמנים, אוקיי? גם להם יש מידע, אולי אחד מהלקוחות שלי הוא מנהל ארגון גדול, אז ההאקר דולה את המידע, והופ, קיבל מתנה. יכול לפרוץ עכשיו לארגון גדול, דרכי. אוקיי? זה דברים שצריך לקחת בחשבון. אני גם יכול דרך עסק קטן ללמוד על ההתנהגות העסקית והצרכנית של הלקוחות שלי. וכמובן, אני יכול לקחת כרטיסי אשראי וחשבונות בנק, זה לא משנה אם זה קטן או גדול, כל חשבון, כשהוא נכנס אליי בכיף, אני יכול להשתמש בו לטובתי. דיברנו על תשלום מהיר, כמובן גם רוב העסקים הקטנים לא עושים ביטוח סייבר, הם לא יודעים שבכלל צריכים לדווח לרשויות על הפריצה, ואז מעשה מתנהל שוק אפור, שוק שחור מול אותו לקוח, שהוא לא באמת יודע מה לעשות. אוקיי? בהמשך נדבר מה עושים במקרה ויש איזשהו חשש לפריצה או פריצה. אבל ביטוח סייבר זה... יש פה מישהו שיש לו ביטוח סייבר? סתם, לדעת. מישהו יודע מה זה ביטוח סייבר? מה הוא עושה? מה הקריטריונים? מזל, יש סוכני ביטוח שלא יודעים מה זה ביטוח סייבר. אמיתי. כי הם אומרים, אני לא מתעסק עם זה כי אין דרישה לזה. אבל אם הייתה דרישה והייתה מודעות, יכול מאוד להיות שהיו יותר סוכני ביטוח שמוכרים את הביטוח הזה. ביטוח סייבר למעשה נותן שני סוגים של כיסויים. הראשון, ואני לא סוכן ביטוח, חלילה. הראשון הוא למעשה נותן כיסוי לנזק שנגרם לי, והשני הוא למעשה מביא צוות טיפול והתערבות כדי להתמודד עם אותה פריצה. כלומר, יש להם אנשי תוכנה שיודעים על חשבונם, במקום שאני עכשיו אשלם הרבה כסף למישהו שישחרר לי את הדבר הזה, אז ביטוח מכסה אותי. אבל הוא לא יכסה אותי אם אני לא יעמוד בדרישות ההגנה שמחייב אותי החוק. ועל זה אנחנו נדבר עוד מעט. ברמה העסקית, מה הנזק שיכול להיגרם לי כעסק אם אני עכשיו הותקפתי על ידי האקר? אז קודם כל, אני משותק. אין לי את המידע העסקי שצברתי עד לאותה נקודת זמן. אחרי שאני כביכול מחזיר אותו, אני יכול לקבל מידע משובש, אני יכול לקבל מידע שאני יודע שהוא מזוהם, זאת אומרת, אני לא יכול לסמוך עליו. אני לא יודע אם בהמשך לא ייגרם לי שוב את אותו נזק. אני גם לא יודע מה עשו עם המידע שלי. אולי העבירו אותו הלאה, אולי עכשיו יפרסמו וילכלכו על הלקוחות שלי, אוקיי? ובעצם יגידו שאני הוא זה שהפצתי את זה. אוי ואבוי, זה מלחיץ מאוד. מעבר לזה, הלקוחות שלי כנראה יאבדו אמון ולא ירצו להישאר איתי במוניטין, וכמובן המידע עצמו של הלקוחות, שהוא אמור להיות רגיש אישי, משתחרר. עכשיו, מידע, עוד מעט ניגע בזה, הוא לא דווקא הסודות ופרטי הבנק, אלא זה יכול להיות גם דברים כמו תעודות זהות, כתובות מייל, כתובות מגורים, מעמד אישי. זה דברים שגם בחוק, כביכול בעינינו, הם נחשבים פעוטים, אני כל הזמן מוסר את מספר תעודת הזהות שלי. אז מה הביג דיל? אז כן, החוק אומר, אסור שתעודת זהות למעשה לא תישמר כחוק. ברמה הפיננסית והאישית, אני יכול להגיע לתשלומי כופר גבוהים, דיברנו על זה שאני יכול להיות חשוף לתביעות של לקוחות כלפיי, על הפגיעה בפרטיות שלהם, תביעות ייצוגיות, אני מכיר כמה עורכי דין שרק מחכים
כל פעם לאותו עסק שנופל ברשת, וטק, יום אחר כך, תביעה ייצוגית. וכמובן, יש את הביקורת של הרשות להגנת הפרטיות, ואני לא רוצה לקבל קנס מנהלי מאוד גבוה. דיברנו על ביטוח, אוקיי? אז אם בן אדם עושה ביטוח רפואי, עושה מקצועי, ביטוח חיים, ביטוח משכנתה, למה שהוא לא יעשה יש גם ביטוח מקצועי, נכון? יש גם דבר כזה שנקרא ביטוח סייבר. וכאן באמת תפנו לסוכן הביטוח שלכם ותשאלו אותו לגבי זה. אני חושב שזה שווה את ה-100 שקל בחודש או שנה, אני לא יודע כמה זה עולה כל אחד בהתאם לעסק שלו. אבל זה ידרוש אל תעשו סתם ביטוח ותשלמו, תדרשו לקבל את התנאים לכיסוי הביטוחי. זאת אומרת, אם יש לכם מאגרי מידע, שעוד מעט ניגע מה זה, אם יש לכם מידע עסקי, אם יש לכם כל מיני קריטריונים של הבטחה שאתם לא עומדים בהם, הכיסוי הביטוחי לא יועיל. ולכן אם אתם כבר תגיעו לשלב הזה של לעשות ביטוח סייבר, כדאי שתדעו שאתם צריכים לעמוד בדרישות המינימליות כדי להיות מכוסים. זה כמו בן אדם שעושה ביטוח חיים, והוא יודע שעוד שנייה יש לו מחלה ממאירה. אז הוא לא יזכה לביטוח. אז איך בעצם אנחנו מתמודדים עם הסיפור הזה? דבר ראשון, אני חושב שכל עסק יודע איך הוא מתנהל. הוא יודע אם יש לו עובדים או לא, הוא יודע מי הלקוחות שלו, הוא יודע את רמת החשיפה שלו באינטרנט, והוא יודע כמה הוא חשוף לנזק סייבר. יכול להיות שיבוא ויגיד לי, אני צלם חתונות, איזה מידע כבר יקרה, מה כבר יכול לקרות לי? אוקיי? אגב, אם יש לו תמונות אינטימיות, אם יש לו תמונות שאנשים לא מעוניינים שעלו ברשת, אז הוא בבעיה אם התמונות שלו מופצות, אוקיי? צעד שני, אני רוצה לדעת איזה סוגי מידע אני מחזיק בעסק. זה יכול להיות מידע פיננסי על אנשים, מידע אישי על אנשים, מידע רפואי על אנשים, יש כל מיני סוגים של מידעים שהחוק מגדיר אותם בהתאם לרמת המידע, כך רמת הסיכון וההבטחה. ברמה השלישית, אנחנו צריכים להבטח את המאגרים בהתאם לחוק. אוקיי? החוק מתייחס, חוק הגנת הפרטיות וגם התקנות, קובעים לנו איך אנחנו צריכים לשמור ולהתנהל נכון. בלי קשר לחוק, אני ממליץ לכם באופן קבוע לעשות גיבוי, ואפילו גיבוי כפול למידע, כי אם אותו האקר יפרוץ למידע, אתם יכולים להגיד לו, אין לי בעיה איתך, סע לשלום, כל טוב, אני פותח את הגיבוי עד ליום האתמול, והכי גרוע הפסדתי יום, אוקיי? מאוד חשוב, ואם עם זה אתם מוצאים מהשיחה היום, אז עשיתי את שלי. הגיבוי צריך להיות כפול. אחד, גיבוי לא באינטרנט, אם אתם יכולים בכונן מחשב, בכונן קשיח נייד, שנכנס רק למחשב שלכם, בשרת מאובטח, אוקיי? שהוא לא מחובר לאינטרנט, זה אחד. ושתיים, גיבוי בענן. ויש כל מיני סוגים של ענן, וגם על זה יש כל מיני תקנות וחוקים. וצעד חמישי זה להיות מודעים. בהמשך גם מי שנרשם יקבל ממני את הקישור לקורס האינטרנטי שעשיתי, אורך של שעה וקצת, מחולק לקטגוריות, ואתם תדעו לעשות את זה בעצמכם כמו שצריך. ואם יש לכם עובדים, אתם חייבים להנחות אותם. אם יש לכם אנשים שאתם איתם בשיתוף פעולה, ואתם עובדים על אותם מיילים, אותם קבצים, כדאי שתדרשו את זה. אם אתם מעבירים את המידע שלכם, נגיד, למישהו צד שלישי, כמו ספק, אוקיי? יש לי ספק. אני עכשיו מעביר את המידע שלי להוראת החשבון שלי. איך אני יודע שהיא שומרת את המידע כחוק? איך אני יודע שאם אצלה לא תהיה פגיעה, לא יבואו אליי, כי בסוף אני בעל המידע, אני העברתי לה מידע, אז אני גם לפי החוק אחראי על המידע הזה.
אוקיי? אני צריך לוודא שהאנשים שאני עובד איתם גם שומרים על המידע כמו שצריך, אוקיי? זה ממש חשוב. לא להגיד, זה שלו, זה בסדר, יש גבול כמה אני יכול, זה לא מעניין אותי. אם קורה משהו, יבואו גם אליכם. אוקיי, אז עכשיו, השאלה שאנחנו בעצם צריכים לשאול את עצמנו ברמה הראשונית, זה איפה אני שומר את המידע. אז יש מידע שהוא בקלסר, בדף, לא מעניין. למה? כי הוא לא דיגיטלי. אנחנו מדברים רק על מאגר מידע דיגיטלי, אוקיי? אז זה יכול להיות במחשב הנייד או הנייח, זה יכול להיות בטלפון שלי, זה יכול להיות בשרתים, בעננים, וזה יכול להיות אצל אנשים שאני מעביר אליהם מידע, אוקיי? גופים מוסדיים, כמו בנקים, כמו כרטיסי אשראי, כמו חברות ביטוח, הם גופים תחת פיקוח כאן. הרגולטור יושב עליהם כאן, ואתם כביכול לא מחויבים לבדוק אחריהם, אוקיי? אבל תראו גם מה קרה עם חברת ביטוח כמו שירביט, שנפרצה, ומידע מטורף זלג, אוקיי? ומידע גם של עובדי מדינה. אוקיי. שאלות עד כאן? הכל ברור, הכל בסדר? אני קצת מדבר עם עצמי. אני אגיד שכאן תיכנס, אפשר להגיד, לכו תקשיבו להרצאה של עדנה אליעד, שממליצה לשמור את כל החומר גם בקלסרים. אז כן, גיבוי אחד מזה, נכון, אבל את יודעת, העולם היום מתקדם. לגמרי. היום אנשים לא מקבלים חשבונות בדואר, ואם כן, הם מבקשים לקבל את זה במייל, אוקיי? ואז בעצם התמונה שלי. כן, גם לי זה הרבה יותר נוח, פחות נייר. אני אגיד שאני יודעת מחברה שגנבו לה את המחשב הנייד, הכל היה על זה, זאת אומרת, זה בלי גיבוי, כמו שאמרת, ולקח לה המון זמן לשחזר את כל מה שהיה שם. גם לשחזר, וגם המידע שהיה לה שם עבר הלאה. ואז היא צריכה עכשיו לעדכן את הלקוחות שלה, שהמידע עבר הלאה. ואז איזה פנים יש לה מולם. אז מעבר למידע שאתם אומרים, יש לי מחשב נייד, אתם צריכים לשאול את עצמכם אם אני בכלל שומר מידע במחשב הנייד, או שהוא רק גשר לענן. זו גם שאלה. אם עכשיו נגנב לי המחשב, האם אני רוצה שיהיה עליו מידע במחשב, או שאני לא שומר עליו כלום, ורק דרך האינטרנט אני עולה למעלה לענן, ושם אני שומר את המידע. שאלה, כל אחד צריך לשאול את עצמו. כי בסוף יש גם דברים שהם גניבים, יש גם תקלות. עכשיו אני נתקע לי המחשב, אוקיי? מסיבה כזו או אחרת. אני נותן אותו לספק, לטכנאי מחשבים. אני יכול לסמוך עליו? אני יודע מה הוא עושה עם המידע שם? לא. לא, כאילו אני נותן משהו, אני מובטח לגמרי, פתאום בא בן אדם שאני לא מכיר, לא יודע, טכנאי מחשבים, וכך, תטפל לי במחשב. קח את כל המידע, קח את הסיסמה שלי, קח את... אתם קולטים, כאילו זה דבר הגיוני שהוא קורה, הוא קורה יום. אז, אם אתם כן נחשפים לאיזשהו טכנאי מחשבים כזה, א', תראו שאתם יכולים לסמוך עליו, וב', תחתימו אותו על חוזה סודיות, ושאם קורה משהו, הוא אחראי עליו. זה ממש חשוב. ומה קורה עם זה שאני מאפשרת שהשתלטו לי על המחשב? גם ולתקן איזה תקלה. נכון, זאת גם שאלה. זה לא פשוט בכלל. לבוא לבן אדם, לאפשר לו להשתלט על המחשב שלי, כי הוא תמיד אומר, אני עושה רק מה שאני מותר לי, אוקיי? בפועל, אני לא יודע מה הוא אני לא מבין במחשבים. אני לא יודע מה הוא מתעסק, מה הוא שותה לי, מה הוא לוקח לי, אוקיי? אז זה עוד סיבה למה לא לשמור מידע במחשב שלי, ודווקא להעביר אותו הלאה. לשמור אותו בענן, במייל. בסדר? שאלות? חוץ ממזל? אוקיי.
הכל מובן? אני מחדש פה משהו למישהו? אני משעמם פה מישהו? משעמם לא נראה לי, כי אנשים היו יורדים, אבל אני חושבת שהנושא מאוד מאוד חשוב, ואני כבר שמעתי אותך, והנה אני פה עוד פעם, כי אני צריכה עוד להפנים את זה. טוב, אז בואו רק נחדד את דרישות החוק. דיברנו על חוק. בחוק הגנת הפרטיות התעדכן בהתאם לדרישות של התקינה האירופאית, ה-GDPR מה שנקרא, ולמעשה זה תקנות וחוקים שנועדו להגן עלינו האזרחים מפני המדינה, מפני הרגולטור, מפני חברות שאנחנו מוסרים אליהן מידע דרך הטלפון, דרך אפליקציות, דרך מצלמות אבטחה, הכל היום עובר דרך האינטרנט בצורה בלתי נתפסת בכלל. ולכן הם באו וביקשו לעשות סדר. איך מותר לבן אדם ששומר אצלו מידע על אנשים, איך הוא צריך לשמור אותו. האם הוא עושה עיבוד מידע בעין, והאם הוא מעביר מידע הלאה, אוקיי? ולמעשה התקנות היום שחלות במדינת ישראל, שהן בנות 3, הם למעשה אישרו קו כמעט בצורה מלאה, עם התקנות האירופאיות על הגנת הפרטיות. אז יש ממש הסבר נרחב, איך מותר לאסוף מידע, על מי, ואם אני אוסף מידע, אני צריך לקבל אישור או לא, איך אני שומר את המידע הזה, ומה קורה אם המידע הזה דולף. איך אני מתנהל? אז הרבה זה בהתאם לנהלים, בעצם המדינה בה אומרת, אני רוצה שתהיו מסודרים. אני רוצה שתדעו שהמידע שלכם הוא מאורגן, הוא מסודר. אני כמדינה, כרגולטור, רוצה לראות שאתם לא סתם אוספים מידע על אנשים סתם, ומאמירים את זה הלאה. להגיד שאנשים יודעים את זה, לא כולם. להגיד שאנשים מתנהלים ככה, למרות שהם יודעים את זה, גם לא כולם. אבל עדיין יש דרך, אוקיי? ומי שלא, אמרנו את הסכנות שבהתחלה, מה קורה אם הוא לא. דבר נוסף, כל מאגר מידע שאני כבעל עסק שומר אצלי, החוק מחייב אותי לרשום את המאגר, לתת לו שם, לתת לו אחראי, מנהל, ולהגיד מה מטרות המאגר. אם אני עכשיו פונה אליכם ושואל אתכם, איזה סוגי מאגר יש לדעתכם אתם מחזיקים? אתם יכולים להגיד לי, אם יש לכם עובדים, אז זה העובדים. אם יש לכם את הלקוחות, אז זה לקוחות. אם אתם אוספים מידע רפואי על מטופלים, אוקיי? אם יש לכם מצלמת אבטחה ואתם מקליטים, אם יש לכם מידע ביומטרי, אם אתם נגיד, אם אני עכשיו מלווה חברה ציבורית, אני מלווה עכשיו חברה ציבורית שהיא מפעילה תחבורה ציבורית בכמה ערים בישראל, ועכשיו הם צריכים לרשום מאגרי מידע, אוקיי? אז הם לוקחים את כל העובדים, וזה תלוי, יש עכשיו כל מיני כרטיסים של רב-קו, וכל מיני כרטיסים של כרטוס, ודוח של נהג, ומצלמות אבטחה כאלו ואחרות, כל דבר זו שאלה איך בעצם אני מגדיר אותו כמאגר מידע, ואיך אני גם רושם אותו. ואם אני לא עושה את זה, ומידע דולף, ויגיעו בעצם למנהלי הארגון, הם יעמדו לבירור, והבירור הזה יכול להיות גם בסוף עיצומים. אם יש לכם אתר אינטרנט, אוקיי? ואתם מבקשים שאנשים יירשמו לאתר שלכם, וברישום של האתר אתם מבקשים כמה פרטים, שם מלא, תעודת זהות, אימייל, טלפון, כאילו פרטי התקשרות בסיסיים, הגיוני, לא? והאתר הזה נפרץ, אתם בבעיה אם לא רשמתם אותו ולא הבטחתם אותו, כי למעשה אתם אוספים מידע על אנשים, והוא מידע רגיש, ואנחנו לא רוצים להיות שם. אנחנו רוצים להיות בצד שכן מתנהל כמו שצריך. אז דיברנו על סוגים של מאגרי מידע ואיך אני מאבטח אותם, אז כמו שאמרתי, זה בהתאם, יש כל מיני, בחוק כל מיני קטגוריות של סוגי מידע וכמויות מידע שאני אוסף, ובהתאם לכך אני צריך לתת הבטחה טכנולוגית, מחשובית, לאותם מאגרים, ובנוסף גם לקבוע נהלי עבודה,
איך אני מאבטח את אותם מאגרים. ולסופו של דבר אני צריך לקבוע נוהל עבודה למקרה התקפת סייבר. בקורס שאני אשלח לכם, יש ממש פירוט מסודר לגבי כל מאגר מידע, בהתאם לרמת המידע שאתם שומרים, ורמת ההבטחה הנדרשת אליו. ראית את השאלות בצ'אט? אתה יכול אולי להתייחס? לא, אני לא ראיתי. אני אקריא לך, יש שתי שאלות. אחד זה, מה הדרישות מנותני שירותי ענן? איזה חברות מאושרות לפי חוק הגנת הפרטיות לתת שירותי ענן? והשאלה השנייה זה, כמה אנשים צריכים להופיע במאגר המידע כדי שיהיה חובה לרשום? אוקיי, אז קודם כל, שאלות מעולות. לגבי ענן, יש קריטריונים מאוד ברורים ברמת ההבטחה שלו, במיקום הגיאוגרפי שלו, כלומר, עדיף שהוא יהיה במדינת ישראל, או שתהיה לו נציגות במדינת ישראל, מכיוון שאם החוק של אותה מדינה ששם הענן נמצא, יכולה לנתק את המידע, אתם למעשה לא יכולים לעשות עם זה כלום. ולכן החוק במדינת ישראל כן גם שומר עליכם ועל הענן שזה נמצא בו. רמת ההבטחה היא צריכה להיות ברמה כזאת שהמידע שלכם בענן לא משותף לחברים אחרים בענן, ומנהלי הענן מחזיקים את המידע רק לטובתכם, ולא לטובת העברת מידע, עיבוד מידע וכן הלאה. סתם לדוגמה, אני ראיתי אפליקציה שבה אני מעביר מסמכים לחתימה, אוקיי? ושאלתי את עצמי, האם תקנות, בכל אתר, בכל אפליקציה, יש מדיניות הגנת הפרטיות, זה ברור לכם. אף אחד לא קורא אותה, רק אומרים, כן, כן, אני מסכים, I agree, ויאללה, קדימה, בואו נעבור הלאה. אבל בבקשה, תקראו, עכשיו שאתם יותר מבינים, את מדיניות הגנת הפרטיות שלהם, כי לפעמים הם כותבים שהם מעבירים את המידע הלאה לצדדים שלישיים, וזה לא משהו שאני מעוניין בו. אם אני עכשיו מעביר מסמך אישי של לקוח שלי לחתימה, אוקיי? אני מעביר אליו דרך האפליקציה, ותחתום לי על התצהיר, תחתום לי על ייפוי כוח, תחזיר לי דרך האפליקציה. הכל טוב ויפה, רק מה? הענן הזה של האפליקציה שומר את המידע הזה אצלו, וזה לא משהו שאני מעוניין בו. אלא אם כן, אני בדקתי את המדיניות הפרטיות שלו, ואני רואה שהוא מחויב לא להעביר את זה הלאה, ויש לו תהליכי בקרה והבטחה, שזה מספיק מוגן בהתאם לחוק. מאוד חשוב. אוקיי? עכשיו, לגבי כמות המידע, שוב, זה תלוי במידע ולא בכמות, אוקיי? כשאני אוסף מידע על אנשים, והמידע הזה נחשב כמידע רגיש, אז אני מחויב לרשום את המאגר כמאגר מידע. אוקיי? ברישום כתוב לי שמה כמה אנשים מנהלים את המאגר, בין 0 ל-10 וכן הלאה, וכמה אנשים יש מנהלים ויש מורשי גישה, וגם כמה אנשים רשומים, כמה רשומות יש. אז יש אנשים שאוספים מיילים, חברות שמתעסקות בהעברות רשומות תפוצה. אוקיי? קחו את רב מסר לצורך העניין, בסדר? זה גוף ענק שעוברים דרכו מאות אלפים אם לא מיליונים של רשומות של כתובות, אוקיי? אם המידע הזה נפרץ להם, הם בבעיה. אבל המידע הזה רשום להם כמאגר מידע. ואותו דבר אם לי עכשיו כעסק, אני מחזיק מידע על 5 לקוחות שלי. זה עדיין מאגר מידע, כי המידע הוא רגיש, ואני מחויב על פי חוק לרשום אותו כמאגר. מה עוד שאלו אותי? יש עוד שתי שאלות. מה דעתך על מצב כמו מחירה MyHeritage של חברה שמכילה אינסוף מידע משפחתי מישראל לסין? שוב, אם זה משהו שאני נותן לעסק, אז אני לא מבין, MyHeritage זה החברה? אני לא מבין את השאלה כל כך. אפשר אולי לפתוח את המיקרופון ולשאול?
נחמה, את רוצה אני הבנתי. חברת MyHeritage. חברה של גנאלוגיה, של עצי משפחה, ואנשים שם שמים את כל עצי המשפחה שלהם עם פרטים, לידה, פטירה וכל מיני. ואני תמיד ידעתי שהחברה הישראלית ומחויבת לחוקים בארץ, עד שהיא נמכרה פתאום למישהו בסין. ואז השאלה, מה המצב מבחינת הגנת הפרטיות? אז שוב, אז צריך תשאול את החברה, האם הם עדיין מחויבים לשמור על המידע כנדרש בישראל, או שלא? האם יש לחוק סנקציות על מקרה כזה אם מוכרים מחברה מחויבת לחברה לא מחויבת? בוודאי. אוקיי. בוודאי. האם יש שימוש בהצפנת המידע? מה הכוונה? ניסים שואל. אני אגיד רגע משהו בשימוש שלי, למשל מול חברות הביטוח. אני מקבלת את המידע מוצפן. זאת אומרת, אם ביקשתי מידע, אני מקבלת אותו מוצפן, אני צריכה לשים איזשהו קוד, ורק אז המסמך נפתח. אני ראיתי שיש גם ארגונים ששולחים כך את תלושי השכר לעובדים שלהם. נכון. זה מונע, הסיבה היא, לא כי המייל שנשלח אלייך הוא לא מוצפן, הוא כן, אוקיי? אבל מה קורה עכשיו היה איזשהו עניין עם חברה גדולה שנכנסה, כי היא שלחה דוחות חיוב, לא, סליחה, זה היה עם קופת חולים כלשהי, מכבי אני חושב, שלחה דיווחים רפואיים ללקוחות לא נכונים. וואו. אוקיי? אז אותו קוד גורם לך להימנע מהטעות הזו. ולוודא שזה שלי. כן. בדיוק, אוקיי? אגב, אימייל כמו ג'ימייל ושל מייקרוסופט הוא מאוד מאובטח, ואפשר גם לעשות לו הבטחה כפולה. זאת אומרת, פעם אחת כשאני פותח את המייל בסיסמה, ופעם שנייה אני צריך להזין קוד דרך הטלפון, כדי לדעת בוודאות שזה אני. זה נקרא הבטחה דו-שלבית, ויש גם הבטחה תלת-שלבית באמצעות זיהוי ביומטרי, אוקיי? זאת אומרת, ככל שאני נותן עוד הגבלות על כניסה והרשאות, אז אני יותר מאובטח. גם רמת ההרשאות שאני רוצה לתת לאנשים בכניסה למידע שאני שומר. אוקיי? אני לא נותן את זה להרבה אנשים. אני אגיד שבג'ימייל זה גם אם אתה פותח ממחשב חדש שהוא לא מכיר, אז הוא שולח התראה. ברמה הזאת גוגל וג'ימייל הם מאוד מובטחים. אוקיי? אז מה אנחנו עושים? קודם כל להבין שהדבר הזה זה תהליך שהוא מתמשך. לא להגיד זבנג וגמרנו, עשינו אנטיווירוס, ביי שלום. לא. כל הזמן לראות שבעצם אני up to date. כל הזמן עושה עדכוני תוכנה, עדכוני דפדפן. כל עדכון כזה, זה למעשה החברה הבינה שיש איזשהו פער, או איזשהו חור ברמת ההבטחה, והיא מתקנת אותו, ואני צריך עדכון כדי גם להיות מוגן. אז כל פעם שאני רואה את הכפתור הזה של העדכון, לא להגיד אחר כך. כל פעם שיש לי בטלפון עדכון תוכנה, להוריד. זה כל הקטע, אוקיי? אנחנו לא רוצים להיות חשופים סתם לתקיפות מיותרות. דבר נוסף, גיבוי. תעשו גיבוי גם למידע העסקי וגם למידע הפרטי. הגיבוי יכול להיות בענן, עם סיסמה כפולה ומובטחת, ולוודא שהענן הזה הוא כמו שצריך מאובטח, תקראו, תשקיעו את הזמן הזה, זה המידע שלכם, תראו איך הענן הזה שומר את המידע, איך הוא משתף את המידע. עכשיו אני יכול להמליץ על הגופים הגדולים, על אמזון, על גוגל, על מייקרוסופט, יש גם בארץ כמה עננים מאוד טובים, אוקיי? הם מכוח הגודל שלהם ומכוח, יש גם דרופבוקס, אוקיי? מכוח
העסקיות שלהם, הם מחויבים להבטחה, הם יותר רוצים את זה מאיתנו, אוקיי? והם גם שולחים לנו כל הזמן גם עדכונים לגבי הגנת הפרטיות. תקראו חומר מדי פעם על איומים בסייבר, תראו מול מי אתם מתעסקים, תשאלו את האנשים שאתם עובדים איתם, שגם הם, אל תחששו מזה. אם אתם עכשיו מעבירים מידע למישהו, אל תתביישו, תגידו, איך אתה שומר את המידע שאני עכשיו מעביר לך? כי אם לא, אני לא מעביר לך. אני רוצה להיות בטוח. תייצרו שיח שמחייב את זה. אז קודם כל תעשו את זה בעצמכם, אוקיי? וב' אתם, כשאתם, לקוח פונה לכם, אתם גם יכולים, בהסכם שכר טרחה שלכם, אתם יכולים לציין, אני שומר מידע כחוק, בהתאם לחוק הגנת הפרטיות. זאת אומרת, וואו, בן אדם זה מעניין אותו היום. ממש, אנשים שואלים. תבררו לגבי פוליסת ביטוח, וכמובן, אם יש לכם עובדים, תדריכו אותם. הכנתי לכם כאן את 10 הדיברות לעסק הקטן. אז קודם כל תכירו את המידע העסקי שברשותכם, את הסיכונים שכרוכים בכך. תכינו תוכנית להתמודדות עם הסיכונים האלה. תכירו למי יש הרשאות לגישה שלכם, מי הספקים שאתם עובדים איתם. תגנו על המידע באמצעי הקצה. מה זה אמצעי קצה? זה בעצם האמצעי שאני משתמש איתו, אם זה הטלפון, אם זה המחשב הנייד, אם זה המדפסת, אוקיי? המדפסת צריכה להיות מחוברת באמצעות סיסמה לרשת הווי-פיי. הרבה אנשים נכנסים ופורצים למחשבים דרך מדפסות. זה נשמע מוזר, אבל כן. לגמרי, כאילו זה ממש מוזר. כולם יודעים שברירת המחדל של רשת הווי-פיי הביתית היא מספר הטלפון שלי. בדרך כלל זה ברירת המחדל. תבקשו לשנות את זה. תבקשו לשנות את זה ותגדירו סיסמה קצת יותר קשה. אגב, מרוב ריבוי סיסמאות, אנחנו משתגעים. ואומרים, תעדכנו אותם כל כמה חודשים וכן הלאה. אז או שתנהלו פנקס עם כל הסיסמאות שלכם, או תורידו לעצמכם אפליקציה של סיסמאות, שהיא מנהלת עבורכם את הסיסמאות. גוגל עושה את זה, ויש עוד כל מיני מאמתי סיסמאות עם רמת אבטחה מאוד גבוהה, שאפשר לסמוך עליהם. ואז אתם בראש שקט. אוקיי? למעשה זה עובד לפי קודים של מפתחות. מצד אחד יש לי מפתח, אם לצד השני אין מפתח, אין סיכוי בעולם שהוא יפרוץ לי. תגבו באופן קבוע את המידע, דיברנו עליהם, תקפידו על סיסמאות ואימות דו-שלבי, תמיד תשאלו את עצמכם איך אני מוגן, ואם לא, איך אני מגיב, תקראו את החוק, תבינו בעצם מה המחויבות שלכם החוקית, ואל תישארו לבד, בשביל זה יש לכם יועצים, יש לכם חברים, יש לכם אנשי מחשבים ואנשי משפט. אז בואו נתחיל לעבוד. קודם כל אתם מבינים עכשיו, יש לכם קצת יותר ידע, קצת נחשפתם, מי שחידשתי לו, אני לא יודע, אני מקווה שכן. תבינו שאתם מחויבים על פי חוק, אם יש לכם מידע רגיש של לקוחות, אתם מחויבים לשמור עליו בהתאם לדרישות החוק, אתם צריכים לרשום את מאגרי מידע, ואתם צריכים לבנות נוהל, הבטחה, ברור מאוד, מה קורה אם דולף מידע, איך אני מדווח לרשות הגנת הפרטיות, האם אני נעזר במוקד של הגנת הסייבר, יש מוקד כזה לאומי, שאם אני חושש על פריצה, אני מתקשר אליהם ומתייעץ איתם, והם יודעים לעזור. הרבה אנשים לא מודעים לזה, אבל הם שם בשביל האזרחים, אוקיי? כל זה כדי ליצור איזשהו משולש של אמינות, של סודיות ורציפות המידע בעסק שלכם. אוקיי? אז למעשה מי שעד עכשיו נשאר איתנו ונרשם, אז אנחנו נותנים לו קיט של סדנה, שהוא יכול לעשות את זה לבד. אני בדרך כלל מוכר את הסדנה הזאת ב-850 שקל, והתחשק לי לקראת סוף השנה לתת לכם אותה במתנה. מה שכן, אם אתם לא מצליחים עם כל המידע שיש שם,
להתארגן על עצמכם ואתם מרגישים שאתם כן צריכים עזרה, אז אתם מוזמנים ליצור איתי קשר. זו הזדמנות טובה גם להבטיח את רמת העסק שלכם, גם לרשום מאגרי מידע, וגם להשקיע בעצם בעסק, וזה חוזר לכם כהוצאה מוכרת. אז עכשיו הבמה היא שלכם, אם יש לכם שאלות, לא רק בצ'אט, נשמח לענות על שאלות. תודה רבה על הערב. תשים רק פרטי קשר שלך. הפרטים שלי פה מופיעים בלוגו, אתם רואים אותם למטה? קטן מדי, אין לך את זה בגדול יותר? נצלם, לא, אוקיי. נשלח לכם את זה במייל בסוף הסרט. כן. יופי, הנה נחמה כותבת שהיה מעניין. אני רוצה גם להגיד לך תודה רבה איתמר. זה חידש לי, כאילו זה היה לי ברור יותר, בוא נגיד כך. כנראה שגם אני עברתי איזשהו תהליך, הבנה מה אני צריכה לעשות. אני הולכת לצפות בקורס שלך, כדי באמת לראות שמה שעשיתי באמת לפי התקנות. אז ממש ממש תודה. תודה לכל מי שהיה כאן. תודה באמת שלהשתמש. אתם מוזמנים באמת גם ליצור קשר באופן בלתי אמצעי, אם אתם רוצים לשאול, להתייעץ, ואם יהיה המשכיות, אז אני מוזמן, בכיף אני אעזור לכם. כן, והם מוזמנים לעקוב אחרינו בערוץ היוטיוב, לראות את ההרצאות. כן, הסדנה חינמית, מה שזה ישלח... מה? היא לא בזום, לא. זאת אומרת, מוקלטת, הסדנה היא מוקלטת, אתם יכולים להקשיב לה מתי שבא לכם, איך שבא לכם, הכניסה היא ללא הגבלה, הקישור נשלח הוא באופן אישי, ואתם יכולים לעשות את זה בקצב שלכם. כן, זה יישלח למיילים למי שנרשם עד סוף השבוע או תחילת שבוע הבא, כולל גם הקישור להקלטה של ההרצאה כאן, כך שאם יש עוד משהו שתרצו לחדש, לחזק, אז זה גם כן יהיה לכם. אני רוצה להגיד שוב לך, איתמר, תודה רבה. תודה שאתה איתנו בצוות ומלווה אותנו גם בעניינים משפטיים כאלה וגם משפחתיים, ובאמת עולם רחב מאוד. אז נמשיך להביא לכם עוד הרצאות, עוד ידע וכלים כדי שאתם תוכלו לצאת לעצמאות כלכלית ובטוחה.